תסתכל לאן שאתה רוצה שהיא תלך, תסתכל לכיוון, בסדר? עוד. אבל תצא החוצה, תסתכל על דביר ותמשוך את החבל אליו. תכוון את היד שלך לכאן. תכוון את היד לשם לדביר. תכוון את היד שלך, תסתכל עליי מאמא, תסתכל עליי. פושט, תסתכל לדביר. יופי, כל יד הכבוד. קדימה עכשיו, יד קדימה, תן הצנפה. תן הצנפה, קליקים. מצוין. עוד אחד. איזה חייל משה יהיה. איזה חייל משה יהיה. דביר הוא כמו מפקד, תקשיב. יד דבה ולעינוי הסגירה חזקה, נותן לשמוע וואו ומשיכה! עצור, משוך עד שיוצר. ויד קדימה, תצליף בה עד שהיא רצה. יד קדימה. תן לכלי, עוד פעם. ותכוון אותה. איזה תמונה ליגה. מקווה שצילמת את זה. גם אחורה תגיד לה היי. בובה משה או בובה סוסה? מה, אני כבר לא יודעת. אתה רוצה לרוץ עוד פעם? כל הכבוד, בוא החוצה. איזה יופי, איזה יופי.